ולדימיר? כן, זה ולדימיר מנהלן. נתקעתי מחוץ לדלת בלי מפתח. תוך 20 דקות אני מגיע. מה? תוך 20 דקות? באמת? וואו, תודה. אני מחכה לך. טוב, ביי. שלום, אני ולדימיר מנהלן. שלום, נתקעתי בלי מפתחות. אני אבדוק מה אפשר לעשות. הוא פרץ תימנות בקלות. ממליץ להחליף אותו. וואי, ולדימיר, תודה רבה, ממש הצלת אותי. שמחתי לעזור להחליף. כן, זה ולדימיר מנהלן. איפה? תוך 20 דקות אני מגיע. לובה, אני חייב ללכת. תודה רבה לך, אני אמליץ עליך לחברים שלי.